שומרת את זה, אבל בואו נקפוץ. מה? במהירות כזאת? כן, במהירות כזאת. איפה יש? אני עם גאולה, בוא נקפוץ, אין לנו ברירה. יופי, אני לא קופץ. זה הולך ממש לכל, אבל זה עדיף על להתרסק בתאום. אוקיי, אני סוברת את שלוש וקופצים, אתם מוכנים? לא. אתם שומעים את זה? שכל אחד יתפוס משהו מהר. שלום, שלום. איך הצלחתם לעצור את הרכבת? זה היה מאוד פשוט. נהגנו את המסעית, העמדנו אותה בזווית מעל הקרונות. קשרנו את החבל לצד אחד של המסעית, קפצתי לקרון הראשון, קשרתי אליו את הקצה השני של החבל. מה, אני הכנסתי לרוורס ונהגתי בעלייה? ככה, עצרנו את הקרונות. באמת? כן? או שכן או שלא. פעם לא תדע. קדימה, למשמר הנגב. חייבים לעזור לחברים לחפור תעלה. אלינור. קחי את רכב המים, תמלאי אותו עד הסוף, אנחנו חייבים לעזור שם לאנשים לחפור את התעלות. כן, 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 מעולה, אני יוצאת. מתי הם אצלנו? למעוד שעתיים עולים הטיסה מתל אביב לנגב. זהרה וגאולה, אתם לא חוזרות למשמר הנגב. מה, למה? בשבילכם יש לי משימה מיוחדת.